מתי נווה עתיב, השלג ירד בזה הרגע. אפשר לראות פה את הכברות שהוצבו לטובת הפריית השזיף והמישמיש שצפויים להתחיל את הפריחה בימים הקרובים. השלגים הקרובים יכולים להבטיח לנו טיבולי האביב. סך הכל השנה ירדו גשמים יפים ורציפות הגשם למרות ההפסקה מבטיחה פריחת בר טובה, מבטיחה את פריחת המטעים היפים. אנחנו הדבוראים ממשיכים להכין את הכברות ולהיערך לעונה הקרובה ברדיית הדבש ובהפריית המטעים. שיהיה חג שלג שמח לכולם באזור המרכז, בדרום ואצלנו. לא לדאוג לדבורים, הם יודעות להתמודד עם המזג אוויר הזה. גם אנחנו יודעים להתמודד. אני מקווה שתהיה שנה טובה לכולם.